יודע שדיבר לנו הזמן, אז אני ממש... אני אשתדל לעמוד תלוחות זמנים, אני אדבר ממש 3-4 דקות, ואני רוצה להעביר 12. הראשון, אני קורא את הצעת החוק, כתוב הצעת חוק שימוש בזרע שנפטר לשם הולדה. ויקטוריה זרקה משהו על בן ציור, ואני שואל את עצמי, במדינת ישראל, נועה, למדנו מגדר, לא? ברייך מים. למה הצעת החוק נקראת זרע שנפטר? מה זאת אומרת? חס ושלום, הייתה יושבת במשפחה שמי שהיה נערד הייתה נערגת. אלה את הזכויות, יש עוד... עד לפני שנה, הנחת העבודה שלך בפני הוועדה בכנסת, שאי אפשר לעשות פרוצדורה, זה אי אפשר. אי אפשר, אז התשובה היא... אבל אני לא אפשר. אני רוצה להגיד שני... לפני שנה, הגורמים רפואיים... אני רוצה להגיד... לראשונה הייתה... שונה, בכל זאת... יש אפשרות מאות אלפים, כמו ש... יש אפשרות בגרץ של משפחה. שעברה את הביציות לפני שהילדה נפטרה ונפטרה מסרטן. אז לפני שהילדה... זה נתון עכשיו את המשפחה. לא, לא, לא. אני מתחילה שתעשו בלגן. לא, צביק, אחרי זה אני אסכים לו שיצא. אז אני רוצה להגיד לך... לא, שאלת את השאלה. לא, לא, אז אני רוצה רגע להגיד שאלה, אני אומר את הכל בחיוב כרגע, לפני שאני אוריד את החיוב. אחד, יש אפשרות... להוציא שחלה, טכנולוגיה רפואית, בוא נדבר, אני לא יודע מה הוצא בפני הוועדה. יש אפשרות, נכון, שאיבת ביציות היא יותר מורכבת, יש אפשרות להוציא שחלה, ולאחר מכן מהשחלה להוציא ביציות, הטכנולוגיה קיימת 3 סימני קריאה. וגם אם היא קיימת רק בשעה שנתיים האחרונות, היה מישהו שהיה צריך להגיד, אנחנו נשנה את שם החוק, כי זה לא יכול להיות מה שיקרה, שיהיה פה דיון על שאיבת זרע, והמשפחות שחדשות איבדו בק לצורך העניין, הם מחוץ לעניין והטכנולוגיה קיימת. מעבר לזה, אתה יודע מה? היה צריך להיות חוק שאומר מה יעשה בשימוש בביציות, שכן יש לא יודעת, למרות שחוק תרומת ביציות נעשה לפתור את זה, אבל מוריד את זה, רק הערה מוגדר שאומרת לא יכול להיות שהדיון בכנסת יהיה רק לעניין הזה. זאת אומרת 3 אמהות. איך? 3 אמהות. רגע, עכשיו אני אגיע לדברים שרציתי לדבר, ורותי, אני רוצה 3 דקות ולהגיד דבר אחד. אני רוצה להתחבר לשאלה אחת, אני רוצה להתחבר לדברים של משפחת שחר, אני רוצה לדבר על מדינת ישראל, ואני רוצה לענות לעסוק בסוגיה, למה החוק הזה לא מתקדם. אז אני רוצה להגיד פה ב3 דקות דברים מאוד חמורים על מדינת ישראל, לצערי, ואני לא אכנס פה לפן הפוליטי. אני אגיד רק דבר אחד, יש במדינת ישראל ויכוח, עתיק יומין, האם בית המשפט העליון נותן למשול, לא נותן למשול, מתערב או לא מתערב. אני לא אכנס לשם, אני אכנס למקום אחד. לכנסת ישראל נוח מאוד שבית משפט עליון מנהל את העולם בדיני משפחה. 3 סימני קריאה. מדינת ישראל היא מדינה לא מותאמת לשינויים החברתיים והתפיסתיים בעולם. כל הדיון פה לא היה מתנהל, אלמלא מהפכה רפואית שאומרת אפשר לשאוב ביצית, אפשר לשאוב זרע, אי אפשר לשאוב, האם אפשר להיכנס להיריון, פונדקאים וכו'. כל העולם המערבי מתנהל, מדינת ישראל וכנסת ישראל, מאז הקמתה, את דיני המשפחה לא רוצה לשנות, היא לא רוצה להתמודד עם השינויים החברתיים והמהותיים. ולכן, לפני שאני נכנס לביקור עכשיו פה ואני מסכים כל מה שנאמר לפני זה, מדינת ישראל צריכה להבין שהכנסת שלנו צריכה להגדיר את התא המשפחתי מחדש. היא צריכה להחליט מחדש מה זאת הורות לאור המהפכות הרפואיות. היא צריכה להכיר אולי בהורות חוזית. היא צריכה אולי להכיר בהורות, כמו שנלמד פה, שאומרת מה המסכויות שסביב לסכויות וכו' וכו'. זו שאלות, אנחנו בכנס הזה מתמקדים כרגע בנקודה אחת מאוד ספציפית ובכאב נוראי של שתי משפחות שיושבות פה. אבל הסוגיה היא הרבה הרבה יותר רחבה, כי יש גם כאבים של משפחות שהם לא באים לידי ביטוי רק במוות, כמו כאבים של, שלא כנסת ישראל פתרה את הבעיה של הורות של שני גברים. לא הכנסת פתרה את זה, אלא אותו בית משפט עליון שמותקה והורים לא נותנים, הוא לא נותן למשול, הוא מושל בעניין. רק בית משפט עליון כרגע לטוב ולרע שולט בעניין על תרומת זרע וכולי. לא הכנסת שולטת, ורותי, לשאלה שלך, ובזה אני מסיים כדי לעמוד בלוח הזמנים,
למה לא מצליחים להתקדם בלי החקיקה? כי לא מצליחים במדינת ישראל להתקדם בשום חקיקה בתחום דיני המשפחה שלוקח את השינויים החברתיים, החברתיים והרפואיים בחשבון. אנחנו לא מקבלים כאזרחים שירות מהמדינה שלנו בנושא דיני המשפחה.